כולם רוצים כסף. פעם עוד חשבנו להפריח את השממה, דיברנו על שלום. היום כולם רוצים להנפיק, אבל רוב הזמן כרטיס האשראי שלנו משמש מזון לכספומטים. אז אנחנו מריצים מניות. בואי בבריאה! יאללה קדימה! מחפשים להתחתן טוב. זה נראה לי מה זה תחום. נראה לי תחום בכסף. חולמים על טייקון שיקנה אותנו. אם היית פנויה. ועסוקים בשכנוע עצמי. אני עשירה, אני מולטי מיליונרית, רק עוד לא הפקידו לי את הכסף בחשבון. מכאן ועד לדעת איך עושים כסף, הדרך ארוכה לפחות כמו פירוט האשראי שלי. טוב להיות עשיר. עכשיו, כשזה מאחורינו, צריך גם לדעת איך עושים את זה. הערב הזה תהיה לנו הזדמנות מיוחדת לפגוש את המערכת יחסים שלנו עם כסף, לא מהקופסה הזאת, אלא דרך הגוף. הנה כאן בסדנת שפע חושבים שקודם כל צריך לרצות. למשוך אליך את הכסף, לחזר אחריו ולאהוב אותו, וגם לא פחות חשוב להשאיר 150 שקלים ביציאה. מתחילים באוריגמי עם נייר כסף. אולי להגשים משאלות. ממשיכים בדקלום מנטרות. כסף לא גדל על העצים. איפה הכסף? מתחברים לעני הפנימי ומפזרים כסף של מונופול. רק שלא ימשכו לי בצמות. מקסימום קרטושקס יצאו לי מהנייר אלומיניום הזה. צריך להגיע לאנשים שעושים את זה באמת. כסף אולי לא גדל על העצים, אבל הוא מתגלגל על קרי הדשא. ילד שורה כוכב נופל בשמיים, מה הוא מבקש? איזה מתנה הוא מבקש ליום הולדת? אופניים, דברים כאלה? אני אמרתי, אני רוצה להיות מיליונר. הנה מאיר, טייקונצ'יק סוחר מניות, שווה כמה מיליונים טובים. מה מסתתר מאחורי הפרצוף הזה, חוץ מדמיון מוזר לשאול מופז? איך הוא חושב הטייקון? מה הוא אומר לעצמו? ואיך לעזאזל עושים את זה? קצת יותר פסק רגליים. מאיר. קצת... רק הכרנו. מצוין. מאיר, כסף או תסרוקת, שיער מלא? בשביל מה אני צריך שיער מלא? לא, לא, אין מצב. כסף. כסף או סקס טוב עד גיל 90. אבל בן זונה. רגע, מה? לא קנית אותי עדיין. הכל היה מתוכנן. הבן אדם כבר 20 שנה עובד בלהיות איש עשיר. לפני הכל הוא נרשם למועדון הגולף בקיסריה. ניסיתי חשבון פעם שמועדון הגולף שווה לי נכון לרגע זה 3 מיליון דולר. זה לא אמור לקרות ככה. בשביל 3 מיליון דולר, היית צריך להכניס אותו לגומה עכשיו. עזוב עכשיו את החרטוט הזה של הספורט. כן, המטרה הראשונית העיקרית שלי הייתה להתחכך כאן באנשים חושבים. בסופו של דבר משהו נדבק בך. אז אם כאילו עכשיו... בשפשוף טוב. כן, זה יעבוד לי? למשהו יישאר. לא בטוח שהיום. יכול להיות שהעוני שלי נדבק בך. היי רוני, מה שלומך? איש עסקים ו... סוחר מניות נלהב, כמוני. להתחכך? להתחכך, חשוב. זה רן. רן הוא פרסומאי. בוא, אני לא מתחככת. מה זה? זה מיליונים זה? רגע, וכולם עושים כסף, כאילו? אין ברירה. זה מהות החיים. אגב, אני לא מרשה לבנות שלי ללמוד נגינה. למה? יש לי תמיד את הפחד שאני אסתובב יום אחד במטרו בפריז וראה את הילדה שלי מנגנת בפינה ואוספת מטבעות, ככה באיזה מנהרה. אבל הנה, ואם היא תהנה מזה? לא מוכן. נו, ללמוד ממנו תווים כבר לא יצא לי, אז לפחות שייתן איזה טיפ קטן. כל אחד יכול לעשות כסף, כל אחד רק צריך לרצות לעשות כסף. כל אחד למעשה הוא בעינם עשיר, רק שהוא לא מודע לזה שהוא בעינם עשיר. את עשירה? לא. בואי נשנה לרגע את הדיסקט. תגידי לעצמך משפט אחר. תגידי לעצמך, אני עשירה, אני מולטי מיליונרית, אלא שפשוט הכסף עוד לא נכנס לחשבון הבנק שלי. תתכווני לזה. אני עשירה, אני מולטי מיליונרית. פשוט עוד לא הפקידו לי את הכסף בבנק. מצוין. דרך פתוחה.
זהו? זה הכל. עברת 50% מהדרך בהצלחה. 50%, זה הרבה. אני עשירה, אני מולטי מיליונרית, רק עוד לא הפקידו לי את הכסף בחשבון, הבני זונות. אני עשירה, אני מולטי מיליונרית, ואני לא יודעת לשחק גולף. מאיר, לעומת זאת, בנה מזה בית בקיסריה. יש לו בריכה ושולחן ביליארד, ובין לבין רואות כבשים של קדישמן. מישהו היה חייב לי כסף, אל תתרגשי. אז ביקשת כבשה? יש לי 3 כבשים כאלו, שלישי בחדר שינה. בחדר שינה אתה מסתיר אותה? בחדר שינה. למה? לא אני רואים. אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב את התמונות האלה. אז טוב, תודה. שלום. מה זה לא אוהב? לא אוהב, לא אוהב את זה. מישהו היה חייב לי כסף, שילם לי בתמונות. אז מה זה עושה פה? מה, נזרוק את זה? ככה זה עובד אצל מאיר, כסף הוא המטרה והוא צריך להיראות. כסף זה חמצן והוא אוהב את כל מה שיש לכסף להציע. זה משהו ב-DNA לרצות להיות עשיר? לא, זה משהו סטנדרטי לחלוטין שצריך לקבל החלטה וללכת בכיוון עד שמשיגים את המטרה. השאלה היא איפה המטרה שלך? לא, בריכה ונחמד. לא. וקדישמן גם. אז צמנית המטרה. זה לא רע. אז צמנית המטרה. תסמני את המטרה ותגידי לעצמך, אני צריכה להגיע לשם ותגיעי לשם. כי זה אפשרי. או אולי קצת יצאת מהתפיסה של כמה קשה זה להרוויח כסף, ומה המשמעות של כסף אמיתי ביד של לאחר עבודה קשה. ואני נחזיר אותך קצת אחורנית, מה את אומרת? אני והפה הגדול שלי. כדי ללמוד להעריך כסף, מאיר מחזיר אותי לעבודה הראשונה שלי, לפני שהמציאו חוזי טלנט. מי האידיוט שאמר שלכסף אין ריח? כמה שירותים יש בבית? איזה אבא? זה עם הרבה קרקי. זה החדר שלה? מי צריך סקס טוב עד גיל 90 כשזה החדר שלה? יותר מערכה לכסף, הפקקת הסימולציה הזאת גרמה לי להעריך את המניקור שלי בציפורניים. לא מריחה כסף, רק ריח חזק של אקונומיקה. מי שנראה טוב, מתייחסים אליו אחרת. הדלתות פתוחות. לא חושבת? מה, גם ברמת כסף, כאילו? בעיקר בכסף. לתפוס מבטח. זה המטרה. המקום אולי נראה תמים וטהור, אבל לכאן מגיעות כל מי שלא יודעות גולף. זהו המקום בו נשים הופכות שחורים לירוקים. מה, למה את מתכוננת? יש לי 3 יורים השבוע. עסוקה, אה? מאוד. זוהי ג'וד ביטון, חברתי לציפורניים. היא גילתה איך עושים כסף עוד לפני שגילו את הציטון. אם תראי $1,000,000, תקבלי $1,000,000. ככה? כן. ככה זה עובד אצלי. אני מבלה במקומות כמו $1,000,000. אני מתלבשת כמו $1,000,000. יוצא לי להכיר גם כמו $1,000,000. גם היא כמו מאיר מערבבת. מגרש הגולף שלה הוא מסעדות פרסט קלאס בתל אביב. הוא משלם. בטח. מה אני אשלם עליו? כל אחד ישלם על עצמו? מה? אז אני לא אהיה איתו. זה כמו שאני לא אצא עם נהג מונית. נהג מונית? יש להם מרצדס, לא? זה לא בשבילי. עם מי עוד לא תצאי? פועל. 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 השם ישמור. זה כמו איך שאת מוכרת את עצמך, ככה קונים אותך. מוכרת את עצמך בזול. אז קונים אותך בזול, את מוכרת את עצמך יקר. זה עושה את זה לגבר. אצלי החיים היפים זה ליהנות, להתפנק, אבל מישהו צריך לשלם את זה. היום אני שואלת איתך באיזשהו מקום, בגבר מתחיל איתנו, אני אלך בדיוק מה הוא. יש לו, אין לו. את תשבי איתי בבר, את לא תביני. כמה מעריצים, כמה חברים, כמה... נראה לי אני עבודה. לא? כן? לא, את לא עבודה. כבר ברור שנדרשת כאן עבודת פילינג עמוקה יותר, אני קופצת לג'וד הביתה, דירת 4 חדרים בחולון, כאן אין כבשים, רק צדיקים כל הבית. וואי, זו תמונה של כל הצדיקים. של כל הצדיקים. כולם ביחד. כאילו שושלת אחת. כאילו תמונת מחזור של צדיקים? אבוחצירא. אבוחצירא. כן. ראינו מסרים קצר אצל מייל. אנחנו נמצאים כאן בשביל לנצח את השוק.
אנחנו נסחור ביחד ואנחנו ננצח היום את השוק, ואתם צריכים להכניס את זה עמוק לראש. בינתיים גם מאיר משחק אותה מדונה. עוד רגע הבורסה נפתחת, ובבית הספר של אוליברוקרים עושים קולות של מיליונים, כאילו אין משבר כלכלי בעולם. 9, ביחד, אני לא שומע אתכם. 2, 1, גו! בורסה פתוחה. חבר'ה לעבודה, בואו ננצח את השוק היום. MBI מעניינת, חבר'ה, אפשר להתחיל להתמקד. היא יורדת, היא יורדת, זה אומר שאני אנסה להרוויח מהירידה שלה, את רואה? ASML, מניה, כי אם היא תרד, אנחנו נרוויח כסף. מאיר, אם אני מרווח של חולצה, אתה מזיזת עיניי? כן? לא. גם זה להזיז קשר. נראה ג'וד מסתדרת בתנאים קשים כאלה. המניות שלי אצל מאיר בירידה, ובינתיים הרווח היחיד שיש לי להציג הוא זה שבין השיניים. זה טוב ללחץ דם שלך? נדע, באמת, אם אני מרוויח. אבל אני מחזיק. אז מה, כמה כסף את רוצה? הנה, בינתיים $6. יופי, יופי, זה התחלה. אפשר לקנות עם זה משהו בקיסריה? וואי, זה יופי, תראה. מה זה יפה, מדהים. זה באמת, זה פיקאסו זה. אבל הופה. אוקיי, פרשל ובוינג. בוינג במדינה. יאללה, קדימה. תחיל הדרך, תחיל הדרך, קדימה, קדימה, 30 סנטים, עדיין לי פרשל, נו, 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 let's go, בוינג! ככה אתה יושב צועק עד 11 בלילה? אני צועק להם והם מקשיבים. ואם מצב חירום בבית? איזה מצב חירום? שכחו את הילדה בגן. אף אחד לא שכח את הילדה בגן. מוטי, הילדה נפלה ופתחה את האוזן. שום דבר, אין סיכוי. איזה רוצה, טפל מעל הגבוה. לא עולה לטלפון? הכל עובד. אוי לבושה, אני נלחמת מול מניה על תשומת הלב של מוטי, זמן טוב לנשק יום הדין. יש לך טלפון עכשיו עם החבר הכי טוב שלך, תשמע, ראינו את אשתך. חבר הכי טוב, תשמע, שלום, להתראות, אני במשחק. לא, אבל תקשיב, ראינו את אשתך, ראינו את אשתך עם השכן. הנה החבר הכי טוב שלי, השוק. אבל אשתך עם השכן. סגור 118-10. הלאה, קדימה. מוטי. צאי לדרך, בואי, קניתי אותך שוב פעם. זה בטח לא בגלל השכן, מוטי ואבלין בדיוק עוברים דירה. אלוהים, מי הולך לסדר את כל זה? אנחנו. אשתי. מצחיק מאוד. יותר נכון, אבלין עוברת, מוטי כבר שם. כל הבית סדום ועמורה, והוא קונה, מוכר, צועק על הגרפים במחשב מהחמל שלו בקומה השנייה. זה הדבר הכי חשוב. לפני השיפוצים, לפני הצבע, קודם כל להתחבר לאינטרנט, שיוכל להתחיל לעבוד. תהיה טלוויזיה בחדר שינה? ברור. בשבילה, היא צריכה לראות טלוויזיה, לא? כשאתה במחשב? ברור. מה, את הולכת לישון לבד? לרוב כן. באמת? כן. רוצה להיות מיליונר? אני לא יודעת אם מיליונר, אבל... כן. להצליח בגדול. את עצמך מאמינה שהוא יהיה מיליונר? אני לא חושבת שאני צריכה שיהיה מיליונר. זה לא... באמת שלא. לא, זאת האמת. מה אני אעשה עם מיליונים? לא מאמינה שמיליונים עושים טוב לאנשים, ממש לא. אולי את מפסידה? יכול להיות. אולי כסף זה נחמד? וזה מגניב שיש? יכול להיות. ואפשר לעשות דברים? בואי תהיה. ולחיות? תשכנעי אותי שזה... אל תדאגו, היא עוד תתהפך, מוטי ייקח אותה לסדנת שפע, הוא כבר יראה לה מאיפה משתין דג זהב. אני חוזרת מהר מהר למאיר שיחזיר לי את האמון והתשוקה לכרטיס האשראי שלי. מה הפחד שיש בך בפנים? אני מחפש את הפחד. יש בך משהו בפנים שמונע ממך את הרצון, החד משמעי, הבלתי מתפשר לעשות כסף. אנחנו צריכים לעבוד על הפחד הזה. הוא מנסה עליי, בת לשני הורים קיבוצניקים שגדלה על ברכי הסוציאליזם עד שנהיה לסוציאליזם כבד מדי, תרגיל נמוך, שקוף ובסיסי ברדיפת בצע. התרגיל, כצפוי, עובד באופן מושלם. מסריח קצת, מאיר. לא יכלו לתת חדש? מה אתה אומר? מה זה נראה? ג'סי. 100,000 שקל. נו. כמה יש לך בכיס? 100,000. כמה יש לך בכיס? 100,000. כמה? שקל. 100,000 שקל יש לך בכיס? תראה. ברצינות? מה זה? זה יורו. אני לא מאמינה, בוא נה.
יש מה יפה. תראה. אני בא בבנק, חכה לו. בתל אביב. בוא נה, מאיר, אני היחידה שמסתובבת עם כסף קטן פה בסדרות רוטשילד. בואי תראי מה עושים עם כסף מזומן. בואי תראי מה הכוח של כסף מזומן. יופי. מאחורי כל שקית מזומנים חומה מסתתר כמובן BMW קטן. גברים, הייתי לוקחת את ה-100,000 שקל האלה, מסתירה אותם טוב טוב במגירת החזיות שלי, מוציאה אותם כל לילה, אוהבת אותם, מלטפת וסופרת אותם, כאילו היו כבשים של קדישמן עד שהיו נעצמות לי העיניים. מה פתאום BMW? לשבת בבית קפה. יושבת עם השלט, לוחצת על הכפתור, פתאום הגג כזה מתרומם באוויר, חוזר בחזרה, ואת נכנסת לאוטו. וזהו, קנה אותי. ולבית קפה בעזה אתה יכול לקחת האוטו הזה. ולא לצאת. אבל שום דבר לא יהרוס למאיר את החגיגה. הוא בטירוף על ה-BMW הזאת, הוא כבר נוסע איתה לעזה, ואז מכיוון בלתי צפוי, בא עליו קארל מרקס, עמי המוכר. איש מכירות מבריק עם טכניקת שיווק ייחודית. אני כל היום יושב עם אנשים עשירים, אני נפגש עם כל האליטה, ולא יודע, כולם מאושרים. יש להם כל כך הרבה ברמה שלא הם, ולא הנכדים, ולא הנינים, ולא הנינים של הנינים שלהם. הם מפסיקים לעבוד ברגע זה, ומתחילים רק לבזבז. מה זה לבזבז? ברמות שאתה לא מבין. הם יכולים כולם לחיות מהריבית. למדתי כמה לעבודה. ועוד, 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 ועוד. בוא נבין לרגע משהו. שאלה היא, מה אתה רוצה? מה אתה מחפש? האם אתה מחפש קצת יותר מאשר הסטנדרט? האם אתה מחפש גם את החיים הטובים מעבר לסטנדרט? מה זה חיים טובים? כל דבר יש פרק זמן שהוא מחזיק. יש לו את הניצוץ שלו והוא נעלם. אתה אומר, כסף באיזשהו שלב, גם מי שיש לו, מפסיק להתרגש ממנו. הוא תמיד יוצא יותר, תמיד יותר מרגש ממה שיש לו. כסף באיזשהו שלב גורם לנזק לאדם. לדעתי. הוא גורם לאדם לאבד את החיים, לאבד את הרגע, את עכשיו. כי אתה כל הזמן עסוק בלהגיע לנקודה הזאת. טוב, הגעת לפה, מה אתה עושה? אתה עוצר, אתה נהנה, אתה מבזבז, אתה... לא, אתה מחפש את הנקודה הבאה. ואחר כך את הנקודה ההיא ואת הנקודה ההיא. למה? יש תופעה כזו שנקראת מיליונר שמח לדעתך? לא יעזור, חמר, לא יעזור. לא, ממש לא. אלה ימשיכו להתקשקש כאן עד שלמאיר יצמחו שערות בקרחת. בינתיים המכונה כאן סופרת ועושה לי מנגינות. אני כשלעצמי אלך להפריח את השממה בחשבון הבנק שלי. תהרגו אותי אם הפרק הזה לא נגמר, בבית עם בריכה בקיסריה. צ'י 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 צ'י. כל הזמן רק צ'י צ'י. אמילי? רגע. הכנות אחרונות לקרב בחמל של ג'וד. רגע לפני שיוצאים לבר להביא את המכה, פותחים את הימחים, מכשירים את הכלים. ג'וד תוביל את הכוח הפורץ, אמילי ואני מחפות מאחור. זו חולצת סטרפס, אבל אני לא יודעת אם יתהיה לך טובה, כי היא לציצי גדול. לא, לא. סליחה? לא גדול כמו שלי. ציצי גדול כמו של ג'וד. וגם ככה, בוא נעשה לך משהו כזה. השלמות אחרונות בסדנת השפע לחידוד החושים, ולונדון מחכה. חושי הודי! גם מוטי ואבלין הגיעו. הוא רוצה להיות טייקון, היא רוצה בעל. אולי הסדנה תעשה לך חשק לכסף. יבוא לך, אבלין, יבוא לך. כסף משחרר אותך! כסף משחרר אותך! משחרר! עוד איזה משחרר! קצת לחץ פיזי מתון, קצת טלטולים, ואבלין מתחילה להישבר. לא מדבר! לא מדבר! דעות שונות מאוד שונות לגבי כסף. אולי אני צריכה להתחיל עכשיו בדרך חדשה. תצטרך ללמוד, תצטרך ללמוד, לתת לו יותר את החופש. לעשות דברים בדרך שלו. ולסמוך עליו. אבל אתה ביאסת אותי. למה? היא צריכה להשתנות, היא צריכה זה, היא צריכה זה, מה זה? היא... הלו, יש פה שניים. אני מוכן גם ללכת לקראתם. מה זה אומר? מה זה אומר, באמת? פעם בחודש אתה עוזב את העבודה ואנחנו יוצאים.
אוקיי, זה נקרא להתגמש לכיוון שלה, אז אני מוכן. נראה לנו פעם בחודש. טוב. תודה. איזה יופי. פעם בחודש ויש שלום בית. וואלה, יש לו סיכוי להיות טייקון. מסע ומתן הוא יודע לעשות. עכשיו, כשכל הקיץ' הזה מאחורינו, אפשר להתחיל להירוז. גם אני צריכה שלום בית בקיסריה. כסף הוא לא חזות הכל. I'll never make it alone. לא שאם הייתה דופקת לי על הדלת בוכתייה, הייתי אומרת שתרמתי כבר במשרד. אבל אולי הגזמנו קצת. למה לרדוף אחריו ולהזיע? אחרי הכל, אם אין לך וילה בקיסריה, אתה לא צריך BMW כדי להגיע לשם.